לסיום אבל, נכון שאין לנו כרגע מצב כזה שהאילגרב אומר לנו לקפוץ מהגג, ואין לנו כרגע מצב שהאילגרב אומר לנו לקפוץ לתוך המים ולתוך האש. אבל יש לכל אחד את המים הוודוינים של עצמו. יש לכל אחד את האש הפרטי שלו. לפעמים בכל מיני מבחנים, בכל מיני נקודות שהאילגרב אומר לנו דברים, לפעמים בכל מיני מקרים, אם זה בשידיכם, בפרנוס, בגזים, בכל מיני מקומות, ואנחנו עומדים ומתפלאים, האילגרב, איך אנחנו מיישמים את מה שאמרת לנו? איך ריבונו של עולם? כן, בדיוק פה, לאסוף את הנקודה הזאת ולדעת, אנחנו הולכים בעיניים עצומות אחרי ההייליג רבה, גם כשאומר לנו, כן, גם כשאומר לנו לעבוד עבודה זורה, לא צריך לענות את זה לאף אחד, אבל כן, גם כשאומר לנו להיות מתאבד, אנחנו יודעים שיש 3 עבירות של יורג וליאבו, שזה עבודה זורה, ועוד דבר, ושפיך הסדומם. עבודה זורה ושפיך הסדומם זה אותו דבר, ומה בדף שם לדף? זה שפיך הסדומם לכל דבר. אז כשהאייליג רב אומר לנו לעבוד עצמו לדף, אומר האייליג רב סחיסק לייני, שזה נקרא הגטרה יחוסת, שהעין המהרר אף לא רגע, ובשמחה רבה קופץ מהגג. אז זה אותו דבר לגבי עבודה זורה. אבל אמנם אין לנו את המבחן המעשי בנקודה הזאת היום, אבל יש הרבה מאוד מבחנים בחיי היום-יום, גם בעצם להרים את דגל השיט הגדול שאנשים לועגים לנו, גם בזה יש את הנקודה הזאת, אני הולך עם עיניים עצומות, ואני פה אתייחס, נשאלתי שאלה פה, האם לענות לשכנים, חברות ששואלות שאלות. אז קודם כל אני עונה, חד משמעי, אין מה לענות. אסור לענות. אני לא אומר שצריך לריב ולא צריך לענות עם חרבות וברזל. אבל אין מה לענות, אין להיכנס. אפשר להגיד משפט אחד במקסימום, אין טעם לדבר, אתם לא תבינו אותנו. זה המקסימום שאפשר להגיד אם רוצים להגיד בעדינות. והסיבה יש כמה סיבות. סיבה ראשונה, הם לא שואלים בשביל לקבל תשובות. כל אחד יכול לבחון את עצמו, אחרי השאלה הראשונה יש שאלה שנייה. אחרי השנייה יש שלישית, אם לא היום אז מחר. אין טעם, הם לא באים פה, הם לא שואלים בשביל ללמוד. הדבר השני, אי אפשר להסביר להם, כי זה לא מתחיל בשאלה, אם ככה צריך להתחיל ללמוד חסידס, מי השורש, מי האלף בייס. אפשר אולי לשאול, כשאחד שואל אותנו שאלה, אפשר לשאול אותה, תגיד לי כמה זמן השקעת בשביל להבין דרך הבר שם הקודש. אבל הרי הם לא רוצים את זה. הדבר השלישי, וזה אולי העיקר, כשאנחנו עונים, אנחנו מחלישים את עצמנו. wo der Welt ist so verdreht, und mir geht das auch viel aus eisernen Gerecht. Ich versuche ein bisschen zynische Sache, nicht aus dem Schatten im Medrisch, aber wenn klar ist, wo es ein Ross von Mitzrayim, und ich schon ein Ross, mich ein Fünftel, lot der Heilig, lot der in der Medrisch ist ein 50stel, aber eins, wenn mich am meisten Chalukim, mir suche ich immer beim Jam, ich gewohne da wie Kirch von 4 Quittes, sie mir geht zurück am Mitzrayim, muss man so hin. In Moshe Rabbeini sucht am Geiz zurück wie Yeshiva wie Yachni. Steht in das Forum, der Amidunam geht weiter. In Moshe sucht verkehrt von dem Amidunam. Das heißt, der Heilige Barschäfer sucht 1, in der Heilige Rebbe sucht 2. Jüdische Kinder folgen dem Heiligen Rebbe. Das ist doch ein für mich Figuren. In nicht kein Wunder, mit der Sache Minne, was man dort gehabt, oder das Tag von dem Jam getan hat. Alluli, auf da wollte suchen. Aber die Minne, die Minne Schemanten, die tut hat gespolten im Jam. Die aber das hat gespolten im Jam. Und mit dem wir gehen mit Shem bis Mashiach tug. So du ein Wort, was man sucht.